ערב טוב ושלום רב לכם. היום הלך לעולמו הרב אהרון יהודה לייבשטיינמן, מגדולי המנהיגים של הציבור החרדי ליטאי, נשיא מועצת גדולי התורה של דגל התורה, האיש הידוע בלמדנותו המפליגה, בצניעותו, בסגפנות שאפיינה את חייו. בצוואתו ביקש הרב בין היתר לגבור אותו מהר, וכתב שדי שיהיו 10 אנשים בהלוויה, ואת החלק הזה בצוואה לא קיימו מאות האלפים שליוו אותו היום בדרכו האחרונה בגיל 104. בשעה הקרובה אנחנו נתמקד בדמותו המרתקת, המשפיעה, בפסיקותיו, בתפיסת עולמו, וגם בשאלה מי יבוא אחריו. שאלה שכבר מרחפת באוויר, ואת המשדר הזה ילוו איתנו באולפן בכירי הפרשנים החרדים, עורך הדין אבי בלום, גם ישראל כהן ומני גירה שוורץ יהיו איתנו בהמשך, וחברי הכנסת יעקב אשר וישראל אייכלר מיהדות התורה. בעמדות השידור שלנו, אוריאל קיים ואמיר בר שלום, סמוך לביתו של הרב שטיינמן, וכתבנו עקיבא וייס, שנמצא סמוך לישיבת הרב, ישיבת פוניבז'. אנחנו מתחילים איתכם, אמיר ואוריה, אני מניחה שרבים רבים כבר שם. כן, ממש כך הגיעו למקום הזה ככל שעוברות הדקות. אני הגעתי לכאן לפני כשעה, היו כאן הרבה אנשים, אבל עכשיו אנחנו ממש, התור ככה ממש מסתרך אל תוך הרחוב. אוריה, ודיברנו על זה קודם לכן, הבנים החליטו כאן, יושבים 7, למרות ההמונים שצפויים להגיע, בהם גם נשיא המדינה וראש הממשלה, לבית הזה ברחוב חזון איש 5. הרב שטיינמן, צריך לומר, נהג בצניעות מאידיאולוגיה בכל ימי חיים. הצוואה שנכתבה לפני שנים ארוכות, הכל זה עניין של צניעות, ולכן אם הוא גזר על עצמו צניעות ובצורה מרתקת בחייו, אז אין סיבה שלא יהיה כך במותו. אנחנו ראינו איזה גאולה הזכירה את הצוואה המרתקת באמת של הרב שטיינמן, וזה מה שאנחנו רואים גם עכשיו. הבית של הרב שטיינמן, הבית שבו הוא למד תורה, הגע בתורה, קיבל אנשים, עירח את בחירי המדינה שבאו להתייעץ איתו, פוליטיקאים רבים, גם חברי הכנסת, הוא התנהל כל חייו, אין סיבה שלא יהיה כך אחרי מותו. גם אתה התרשמת, תראה, אני ראיתי את הצוואה, גם את הטקסט וגם שמעתי שהקריאו אותה, התרשמת שהיה שם איזשהו משהו, אני לא רוצה שאחר כך תקדשו את קברי. אני לא רוצה לראות את כל הפולחן הזה שאנחנו רואים כיום. אני הייתי אדם צנוע בחיי, אני רוצה להיות אדם צנוע גם אחרי לכתי. זה בדיוק מה שביקש הרב שטיינמן. אנחנו ראינו פה, היה מרתק ועצוב ומרגש. היה פה איזה רמז לבבות ולכל התעשייה שאנחנו רואים. הוא ממש רצה להישאר בצניעות הזאת. אני לא יודע אם רמז, אבל ללא ספק התבדלות. הרי אנחנו שמענו פה ואנחנו ראינו את כולם, וגם אנשים שיקרו מאוד את הרב שטיינמן, היו תלמידים, היו באי ביתו, מתברר שהם גם מעידים על עצמם שהם לא הכירו אותו מספיק עד הרגע שהוקראה הצוואה הזו. אנשים פשוט בכו בחלקים של הצוואה, כי זה היה כל כך מרגש לראות את כולם ולשמוע את הקולות האלה של הצוואה, מאוד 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 יוצא דופן, בטח בעידן הזה שאנחנו לא, גם בקרב הרבנים לצערנו אנחנו לא רואים כזאת צניעות, וזה מה שאנחנו שומעים היום. מנהיג בן 104, זו אולי ההנהגה שלו, זו לחלוטין ההנהגה שלו, לא אולי, זו ההנהגה של הרב שטיינמן. זה מה שהוא רצה שיהיה, וזה מה שהוא רצה שיזכרו ממנו. אמרת הנהגה, וגאולה גם הזכירה את זה קודם בפתיח, מדברים כבר על היורש של הרב, וצריך לומר, בשנתיים האחרונות הוא לא היה במיטבו, ולכן היו כבר מי שלקחו את ההחלטות במקומו. כן, אפשר לומר שבשנתיים האחרונות, מי שבפועל ממלא את התפקיד, וגם נותן עצות והדרכות והנהגות, זה הרבנים, הרב גרשון אדלשטיין, ראש ישיבת פונוביץ', והרב קניבסקי, שלאורך השנים הוא ליווה את הרב שטיינמן. זה הם למעשה שני היורשים. הרב קניבסקי ימשיך ללוות את הרב גרשון אדלשטיין בהנהגה, וזה מה שיקרה. הם למעשה, אם אפשר לומר, היורשים של הרב שטיינמן בהנהגת הציבור הליטאי, שכפי שהספקנו ללמוד, זה לא רק הנהגת הציבור הליטאי, אלא אפשר לומר זו הנהגת הציבור החרדי בכלל. אוריה, תודה. ואתה את היום הזה בילית כאן בבני ברק מהשעה 7 בבוקר, כאשר נודע שמצבו של הרב מידרדר, ועד הלוואי היה בצהריים. הנה, כך נראה היום הזה בבני ברק. בשעות הבוקר עדיין נאבקו הרופאים בבית החולים מעייני הישועה בבני ברק על חייו של מנהיג הציבור החרדי ליטאי, הרב אהרון יהודה לייבשטיינמן, בן 104, עד ההודעה הזאת. ניסים גדולים לכל אורך הטיפול, גם לפני שנה וגם היום. זה לא היה דברים רפואיים רגילים, זה ממש לא בדרך הטבע. ואנחנו
מצטערים צער רב וגדול על האובדן הענק הזה. שעות אחדות לאחר מכן מילאו רבבות את הרחובות הסמוכים לביתו בחזון איש 5 בבני ברק, ומסע ההלוויה החל. רק הספד אחד ניסה מפיו של הרב גרשון אדלשטיין, הוא ולצידו הרב קניבסקי, הם ממשיכי דרכו של הרב שטיינמן בהנהגה. האדם גדול, הוא השאיר צבוע שלא להספיד אותו. לכן אי אפשר להספיד. אי אפשר להספיד, להגיד את שלוחו, אז אי אפשר להגיד את השלחים. הספד אי אפשר לומר. הרב שטיינמן למעשה ביקש בצוואתו שלא לשאת הספדים כלל, ואין זו בקשתו היחידה. אבקש מאוד לא להספידני, לא בפניי, לא שלא בפניי, לעשות הצלית התעוררות, לא לכתוב שום מאמר עליי בעיתונים ימיים, לא להדפיס מודעות על הלוויה, לא להודיע את רמקול או רדיו, מספיק שיהיה רק 10 אנשים בלוויה. כל יוצאי חלציי לא ילכו אחרי המיטה, צוואתו של הרב שטיינמן מעידה על האדם שהיה יותר מכל, צניעות ופשטות, כפי שנהג בחייו, ביקש לעצמו גם אחרי מותו. אלא שלמרות בקשתו, ספדו לו. הרב שטיינמן היה מגדלור של רוח ומוסר. כל מי שהכיר אותו ראה את האור הגדול שקרן ממנו, האור של עם ישראל, של חוכמת ישראל, של מורשת ישראל. הוא היה מגדולי הפוסקים בדורנו, הוא העמיד דורות של תלמידים, והם ויתר עמנו. יזכרו תמיד את זכרו, זכר צדיק לברכה. הוא היה יהודי שבמשך 104 שנות חייו, הוא היה כולו בתורה. הוא היה צדיק בתארתו, במובן הכי נעלה של המילה. והוא היה יהודי מאוד פיקח. זאת אומרת, ההוראות שלו היו הוראות שאנחנו מילאנו אותם כמובן, אבל זה באמת היה הוראות של איש צדיק, מנהיג. וחכם מאוד. הרב שטיינמן היה מנהיג שנשא על כתפיו את כל כובד הקיום של העם היהודי. ענק תורני. הוא מורה דרך שהכווין וניתב את חייהם של אלפים ורבבות. הרב היה מתמיד עצום. גאון בתורה. טוב עין וטוב לב. עשיר בניסיון חיים. אדם שחוכמתו הייתה שנייה רק לצניעותו. יהי זכרו של צדיק זה ברוך. הודעת אבל על מותו של הרב שטיינמן יצא גם מגדוד נצח יהודה החרדי, שם נכתב כי הרב תמך בגדוד והיה מאבני היסוד שלו. על פי הוראת הרב קניבסקי בוטלו כל מסיבות חנוכה שתוכננו לי מהשבוע. אבל ירד על עולם התורה. חבר הכנסת יעקב אשר מצטרף אלינו מיהדות התורה, סיעת דגל התורה, שהרב שטיינמן היה הסמכות הרוחנית העליונה שלה. שלום לך, חבר הכנסת אשר. שלום וברכה. אני מניחה שגם אצלך, דיברו על כך רבים היום, זה במונחים של אובדן אב, נכון? זה אובדן אב וזה חלל גדול, גם ברמה האישית כאדם חרדי, כבן לאוכלוסייה החרדית, או בכלל כאדם יהודי, שומר תורה ומצוות, ובכלל כאדם יהודי, אבל גם כמובן בחלק התפקידי שלנו, התפקידים שאנחנו ממלאים כשליחי ציבור. במערכת הפוליטית. האובדן הוא הרבה יותר... תכף ניגע בזה, אבל... הוא מכפיל את עצמו לעומת כל הדברים. רק נאמר שאתה וחבר הכנסת גפני שראינו הרגע, וחבר הכנסת מקלב, אתם חברי סיעת דגל התורה, ולמעשה אתם שלוחיו של הרב שטיינמן בכנסת. הוא בחר בכם למעשה באופן אישי? כן. כן. אתה יודע למה הוא בחר בך, באחרים, מה היה חשוב לו בפונקציה של הפעילות הפוליטית על מנת להשיג את מה שהוא רוצה להשיג בכנסת? תראי, אנחנו מעולם לא שאלנו אותו, ואנחנו לא עושים פריימריז כאלה ואחרים. הרב שטיינמן עמד מול האנשים, אני לפני שהגעתי לכנסת הייתי ראש עיר, הרב מקלב ידידי היה סגן ראש עיר בירושלים, הרב גפני עוד היה בתקופתו של הרב שח בכנסת. הרב שטיינמן ידע את מה הוא צריך, ואנחנו מקווים שאנחנו באמת זכינו להיות כאלה.
שבעצם, את יודעת, לנו העבודה אצלנו הרבה יותר קלה מאשר נציגי ציבור אחרים. לא, לא בדיוק. למשל, נגיד, בחוק המרכולים, שהוא כבר באמת היה חולה... לא רק לעבודה בכנסת עצמה, שם זה קשה, זה בהחלט. לנו עוד קשה יותר כחרדים, אבל כשאנחנו צריכים לקבל הכרעות, כשאנחנו צריכים לדעת על איזה כיוון ללכת, כשאנחנו צריכים לדעת האם ללכת עם קו מסוים, עם אדם מסוים, עם ראש ממשלה מסוים, ויש קונפליקטים, והאם אנחנו בניסוחים כאלה ואחרים של חוק, אנחנו יודעים שאנחנו מגיעים לבית הזה, נכנסים לשם, ואנחנו יכולים להגיע... באיזו דחיפות עשיתם את זה? בעונה בשנה האחרונה זה היה פחות, אבל גם היו מספר פעמים שבהם היינו וישבנו למעלה מ-40-45 דקות, וגם כשהיה קשה לו לדבר, הוא הצליח להוציא את המשפטים והתמצות שלו, וכאיכשהו נתן לנו תשובות בתמצות ובנגיעה של הדברים. אבל כשאנחנו מגיעים לשם, אנחנו לא פעם ולא פעמיים, ואת יכולה לשאול את חברי הכנסת, חבריי, אנחנו מגיעים לפעמים עם תובנות, עם כיוונים, עם מחשבות, ולפעמים, לא פעם ולא פעמיים, בשאלה אחת, שהוא היה הולך ישר לבייס, ישר לבסיס של כל התיאוריה שאנחנו הצגנו בפניו בצורה כזו או אחרת, היינו מסתכלים אחד על השני ואומרים לעצמנו, איך לא חשבנו על זה קודם? פשוט פירק לנו את כל הכיוון הזה. אבל ניסיתם אתם לכוון אותו לאטמוספירה הפוליטית, או שלצורך העניין ממש לא, פשוט הקשבתם, ומה שהוא אמר לעשות, בין אם זה בענייני גיוס, בין אם זה בענייני גיור, בין אם זה, אני לא יודע אם זה רלוונטי, בשנה האחרונה חוק המרכולים או השבת, כי הרב היה חולה. אחד ההנחיות שלו האחרונות גם היה על נושא של חוק המרכולים. שמה? הייתה שאלה, שהיא עוד הייתה טרום הגשת החוק כרגע, אבל האם אנחנו, אם אנחנו צריכים להיאבק גם על הרטרואקטיבי, גם על ההחלטה של בג"ץ, הוא אמר, אתם צריכים לעשות את זה. כמובן שאם אכלנו בשבוע, שבועיים האחרונים, היינו באים ללבן את זה יותר, אבל אנחנו הולכים עם הדרך הזאת, ואנחנו ממשיכים אותה. ויותר מזה, אני רוצה לומר לך, אנשים לא... לא היו כתבים שהיו שואלים אותי, מה, הוא צלול בגיל כזה? אנחנו היינו יוצאים בהרגשה, ואני לא אומר לך את זה, אנחנו לא אנשים ש... אתה יודעת, יש סוג של חסידות, ויש סוג של... הניתאים הם אנשים יותר קרים, יותר מחושבים. אתה אומר, לא הייתה שאלה של חדות ברגע הזה. אנחנו היינו יוצאים ואומרים, השאלה, האם אנחנו מספיק צלולים לעמוד מול הכישרון האדיר שלו, כושר הניתוח שלו? ותרשי לי לומר עוד מילה אחת ברשותך, מדברים הרבה על הסקפנות, ועל צורת החיים הפשטנית שלו, שהוא באמת לא היה צריך כלום. אז זה שווח בפני עצמו. אבל מבחינתנו זה אומר גם דבר אחד. האיש נקי, האיש לא משוחד מכלום, לא יכול... זה מעניין שאתה בוחר להבליט את זה דווקא בימים אלה, אני מניחה שזה לא מקרי, נוכח כל החקירות. המחשבה שלו, את לא הבנת אותי נכון. יש לפעמים דברים שאנשים חושבים, אז אם יעשו ככה, ואולי הכבוד ייפגע, הוא איש שלא צריך אוכל, לא היה צריך אוכל, פת במלח, זה היה ארוחה דשנה לעומת מה שהוא אכל, הוא איש שלא היה צריך כבוד, אתם רואים את הצוואה שלו, הוא כתב אותה לפני שנים רבות, רואים דברים, אין דברים כאלה. אבל אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת אשר, אנחנו עוד ניגע בצוואה, אני רוצה לשאול אותך, אחת התכונות שמזכירים היום שוב ושוב, ואני לא יודעת באמת אם חלק מהמשתמשים במילה הזו מתכוונים לומר אותה בגנותו או בזכותו. מדברים על המילה, אני יודעת, מתפשר או פשרן, אם זה בא מכיוונו של הרב אוירבך, אז אולי זה מתפשר מדי ולא עומד על עקרונות. אם זה אחרים, אז אולי דווקא רוצים להחמיא לפסיקותיו של הרב, היכולת שלו להכיל גם חשיבה אחרת. איך אתה רואה את הדברים? זה אחד הטעויות, לא טעויות, לדעתי זה לא בא כטעות, אלא בא בכוונה שהרב שטיינמן היה קיצוני מאוד מאוד בדעותיו. כלומר, אתה אומר, זה היה ניסיון לעלוב בו. קיצוני לא בדעות, קיצוני במה אומרת התורה, מה צריך לעשות, איך צריך לעשות. אצלו כל נושא הלכתי ולא הלכתי והשקפתי, הוא היה מאוד ברזל, אבל יש לו. והיה לו, הוא הנהיג אותנו, הוא היה קברנית, שהנהיג אותנו בשתי ידיו הצנומות, אבל עם שתי ידיים בטוחות על ההגה, וכל מהמורה, וכל גל,
הוא צלח אותו, הוא דילג עליו, הוא עקף אותו, הוא לא הלך לתוך הגל, ובסופו של דבר הגענו לשזה. אתה אומר את זה כדי לחדד את ההבדל בינו, אנשים, ואת זה אנשים מנסים לפרש. לבין הרב אוירבך, ראש. לא, לא, ממש לא, אני לא מדבר על גדולי ישראל. אני מספר לך... מישהו רץ לתוך האש ובכוונה מתקוטט ומתלהם. אני מספר לך את מה שאני ראיתי, חוויתי והונחנו על ידי הרב שטיימן. אני מספר לך את האיש ואת הנהגתו. זאת הדרך שלו. הוא אף פעם לא הרים את הכל, הוא אף פעם לא... יש לו את הדרך שלו, את השיטה שלו, ואת ההצלחה של השיטה הזאת. כי השיטה הזאת רק הוכיחה את עצמה, ולכן ראינו היום את כלל, את עם ישראל, כמה חסר. חבר הכנסת אשר, אני רוצה לשאול אותך, מה עכשיו? יש דיבור על הנהגה משותפת כזו שתכלול את הרב גרשון אדלשטיין, ראש ישיבת פוניבז' ואת הרב חיים קניבסקי. יכול להיות שזה יזדקק לכדי אדם אחד, כי תהיה פה קרב מי ינהיג את סיעת דגל התורה, מי יהיה הסמכות הרוחנית של החרדים הליטאים? תראי, החלל שנוצר הוא חלל. אנחנו עברנו את זה כבר כנציגי ציבור. עברנו את הימים הקשים האלה בתקופה שהרב שח, מרן הרב שח, זכר צדיק לברכה, הלך לעולמו, שהיה מנהיג, הנהיג אותנו ביד רמה. עברנו את זה בזמנו של מרן הרב אלישיב עם לכתו. זה יכול להיות אדם אחד? הקדוש ברוך הוא, אנחנו עברנו את זה, היה קשה לנו אז, קשה לנו מאוד היום, אבל הקדוש ברוך הוא מוליך אותנו, משאיר לנו את חכמי ישראל, את זקני הדור. זקני הדור זה אלה שזקנים בחוכמה, אלה שזקנים ממבט רחוק. אנחנו יודעים שאנחנו מונהגים על ידי הקדוש ברוך הוא בעזרת אותם האנשים שהם שליחיו, שהם האנשים שיודעים לכוון אותנו לדרך הזאת. לא רוצה להיכנס לפינה הזו שבה אני מנסה לדחוף אותך ולהעריך. זה לא פינה, את לא מנסה לדחוף. לא, להעריך מי יהיה האדם הזה. יכול להיות שזה סוף עידן, אבל יכול להיות שזה סוף עידן המרנים, יכול להיות שזה סוף עידן, הוא גדול הדור, מהבחינה הזו הוא האחרון בשורה של כאלה שאתה מנית בעצמך, באו לפניו, הרב שח, הרב אלישיב, ואחריו זו כבר תהיה הנהגה משותפת. גם בזמן בתקופתו של הרב אלישיב הייתה הנהגה משותפת של הרב שטיימן, הרב אלישיב שלח אליו הרבה מאוד דברים ציבוריים ו אנחנו חיים בתוך מסגרת כזאת שההנהגה שלנו הרוחנית היא ההנהגה שמפעילה אותנו. אנחנו כלום בעניין הזה. אנחנו צריכים רק דבר אחד לדעת לעשות. לדעת לשאול ולדעת לשאול בזמן ולשאול נכון ולדעת לבצע ולהבין. ולהבין, אנחנו לא כל יום נכנסנו לרב שטיימן, לא כל יום נכנסנו לגדולי ישראל בעבר. אנחנו יודעים את הקו שלהם, יודעים את גבולות הגזרה, וכשאנחנו מגיעים להחלטות או לדברים כבדי משקל, אנחנו באים, מקבלים את המתאינים אותנו מחדש על הכיוון, ואנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שאנחנו עושים אותו נכון, ואנחנו עושים אותו נכון. אני מאוד מודה לך, תודה רבה לך שהגעת אלינו הערב, תודה רבה. אנחנו עכשיו איתך עורך הדין אבי בלום, רדיו קול חי, שלום לך, ערב טוב. אולי נלך טיפה אחורה, תכף גם נלך קדימה, אבל טיפה אחורה. מתי בעצם התחדדה האפשרות שהרב שטיינמן הוא האיש שבסופו של דבר יקבל את התפקיד הזה של הנהגת החרדים, הליטאים, אבל לא רק הם, גם אחרים. תראה, הרב שטיינמן, ולכן דמותו, אם ניקח כהשוואה את הרב עובדיה, זה לא מישהו שניסו להכתיר אותו בתקופה האחרונה או בתקופה שקדמה ללכתו של הרב אלישיב. אני אפילו כילד, נגיד 30 שנה אחורה, זוכר שהלכנו אליו לקבל את ברכתו להתייעץ, עוד הרב שח סימן אותו ואת הרב אלישיב כממשיכים, ההנהגה עברה בגלל בחירותו, וגם בגלל גילו המופלג יותר. אנחנו מדברים כאן על אנשים סביב, הוא היה בן 100, וכשהוא נפטר הוא היה בן 99, כן, אז הוא למעשה קיבל את המושכות. כשהרב אלישיב נפטר, הרב שטיינמן היה ינוק בן 99. וזה אדם שבמשך 3 עשורים, את יושבת עם אריה דרעי, אתה שומע אותו מספר, איך הוא עוד בתקופת המשפט ישב במרפסת אצל הרב שטיינמן, כשהרב שח קצת הרחיק אותו. זאת אומרת, זה אדם שהדמות שלו רצה הרבה שנים, והוא היה ממשיך טבעי אחרי הרב אלישיב. זה קריזמה, זה העובדה שהייתה שם, או שזה הפסיקות שלו, והקו שאמר חבר כזה שוב, הוא כנראה די צודק, אל תתבלבלו, הוא לא היה איזה פשרן, מתפשר, זורם בלשוננו, אלא אדם עם עקרונות, ועל כך הוא אמר. א', אם זו קריזמה, זו קריזמה מנהיגותית, זו לא קריזמה של
כיכרות ושל נאומים, זו כריזמה של הנהגה שקטה, לפעמים השתיקה שלו הייתה שווה יותר של המתנות, של ידענות, של המחשבה של ידענות, ואני חושב שאצלו הדגש היה בעיקר על פיקחות. וכאן אני רוצה כן לדבר, כשיעקב אשר אומר שזו לא פשרנות, אז נכון שהוא היה השמרן הגדול ביותר, אבל הוא היה אדם שרואה את המציאות כהווייתה, במיוחד את המציאות הישראלית. למשל, תן לי דוגמה. הדוגמה הכי גדולה היא הדוגמה הזאת של ההרחקה. הוא היה איש של שלום, הוא תמיד התפשר, את רואה את הצבא של אוגדם. ההרחקה של אוירבך. והוא נלחם על זה בצורה שאנשים לא הבינו, אנשים ראו אותו תמיד כאיש של שלום, כאיש של פשרות. הוא נלחם להרחיק אותו מכל מוקדי הכוח, שהוא לא יושב איתו סביב השולחן. היה אפילו אירוע שזכור שהוא הגיע וירחץ את ידו, והוא בקושי התייחס. זה דבר שלא ראית אצל האדם הזה. למה? כי הוא הבין, והוא בעניין הזה ממשיך את ההנהגה, שעוד התחילה מתקופת החזון איש, לא ללכת ולבעוט במדינה, כמו סאטמר או נטורי קרטה. הוא הבין דבר עוד יותר גדול, שמה שהיה בהתחלה איזושהי דרך אפר, הפך כשיש לך ציבור של מיליון איש, אתה לא יכול ללכת ולהתנגח במוסדות המדינה. לכן הוא מצא את הדרכים. כשהוא הלך לשבת ב... אז עוד היה את הוועדה הזאת שהייתה בענייני השבת, אחר כך היה את חוק טל שהיו במסגרתו מסלולים צבאיים, זה דבר שהוא נראה היום, ובגץ פסל לזה כלאחר יד, אבל זה משהו תודעתי מתחת לפני השטח, היחס שלו לחרדים העובדים, שהוגדרו תמיד כמישהו שהם מחוץ למגזר. אבל זה ההכלה שלו של כולם. שקראתי אצל יאיר אטינגר היום, זה לא שהוא תמך בשילוב שנגיד של נשים בעבודה ובלמידה של תארים אקדמיים לצורכי עבודה, וזה לא שהוא ראתה שכולם התגייסו בהמוניהם, אבל הוא אפשר להם לחיות בתוך הקהילה ולא יצר אנטי קהילתי נגדם ברגע שעשו את זה, ברגע שהתגייסו ולא למדו כי לא הייתה להם את יכולת הלמידה, או ברגע שיצאו לעבוד כי רצו לעבוד או כי רצו ללמוד. ברור, כי המוטו שלו כמנהיג חרדי הוא שהתורה היא מעל... לא היה לזה מחיר התורה היא מעל הזו. הכל, אבל הוא אפשר, וזה לא משהו שהיה לפני, כי לפני כן מי שיצא לעבוד, הוא קצת היה בשולי החברה. אז מבחינה הזו הוא חרג מהקו של אליה של שח? מבחינה הזאת הוא לקח את הקו הזה טיפה, ואני אגיד לך גם למה, כי הוא הכיר, באו להתייעץ איתו, הוא היה ראש ישיבה בסוף, הוא הכיר את הנפש של הרב אלישיב, בא מפסקי ההלכה מבית הדין, הוא היה לו מבט של דיין, הרב שטיינמן, הוא אדם שהיה עם צעירי הצון, הוא היה ראש ישיבה של ישיבה קטנה. הוא הכיר את נפש הבחור, הוא ידע שבחור שקצת פוזל הצידה, אם תרחיק אותו, הוא יצא לגמרי מחוץ למסלול, ובעניין הזה, את רואה לכל אורך הדרך את הקו שלו, של איש של שלום, אבל על העניין הזה של ההכלה של כולם, הוא נלחם עד כלות, גם אם זה היה כרוך בהליכה ראש בראש נגד אדם לא פחות חזק. ובהשמצות שספג. תישאר איתנו, אבי. בואו נראה ביחד כתבה על חייו של האיש הזה, שבאמת נחבא בדרך כלל מעין התקשורת, והשפיע על מאות אלפים, אם לא הרבה יותר. הנה הכתבה של עמיחי שטיין. אלה התמונות שחזרו על עצמן בכל פעם שבו הרב אהרון יהודה לייב שטיינמן יצא מביתו. רבבות מתלמידיו מקיפים אותו בכל מקום שאליו הוא מגיע, מחכים לשמוע את מוצא פיו. בגיל 104 הוא היה גדול הדור שחצה מחנות, שהיה לפוסק העליון של מאות אלפים. האיש שחי הרחק מעיני הזרקורים והתקשורת, והיה לאחת הדמויות המשפיעות שידע הציבור החרדי. כוח המשיכה שלו בעיקר נובעת מכוח האמת שבו. הרגישו שאתה עומד בפני אדם טהור, ששום אינטרסים אישיים ישפיעו על ההחלטה שלו. אשר כבישונו ממצוי צהוב, מצוונו על פי יוין פתח המויר. ובינינו המנהיג, במלוא מובן המילה, בכוח הפיקחות שלו, בכוח הטהרה שלו, ועם היכולת שלו להוביל את הציבור החרדי על עולם התורה, בצורה שפויה, בצורה מתונה, בתוך שערות של החיים שלנו כאן בארץ. הוא נולד ב-1913 בעיירה קמניץ שבבלרוס, והחל ללמוד בישיבה כבר בגיל 11. היה נשוי לתמר, ולזוג נולדו שתי בנות ושני בנים. לארץ ישראל עלה הרב שטיינמן בשנת 1945, והחל בפעילות תורנית בארץ. זה מתחיל מנער שכל כולו, שברח מגיא ההריגה בהרבה מקומות, והגיע בכוחות עצמו, ועבר ארצות ומדינות, וישב ולמד כל הזמן, ואדם עם שליטה עצמית יוצאת מן הכלל. במהלך השנים עמד הרב שטיינמן בראש מוסדות חינוך רבים, בהם הישיבה בכפר סבא והישיבה לצעירים של פונוביץ'. חיבר מאות פסקי הלכה וספרים שהפכו לחובה בישיבות החרדיות. הרב, שואלים אותנו דרך נחירה, האם מותרת או אסורה?
אחרי שבשנת 2001 נפטר מנהיג הציבור הליטאי, הרב אליעזר מנחם שח. לא ידעי מה זה סבת, לא ידעי מה זה ניקווה. ובשנת 2012 הרב אלישיב הפך הרב שטיימן לפוסק הדור. האיש על פיו יישק דבר בכל התחומים המהותיים כמו חינוך הילדים והגיוס. רוצים לחסים לישראל, חסים תורה, וזה כך למשל בסוגיית הגיוס, אף שקרא להשתתף בהפגנות ההמונים, הכריע הרב שטיימן כי לבחורים הצעירים להתייצב ולשחוט הגיוס כדי לקבל דיחוי. יש שאומרים עליו כי אף אישר לחרדים להתגייס לנחל החרדי, הוא עצמו הכחיש את הדברים. הרב שטיימן לחם בחורמה בחוק הגיוס. הנה דברים שאמר בשנת 2013 נגד יוזם החוק יאיר לפיד. כדי להשיג את מטרותיו פעל הרב, כך אומרים חסידיו, יותר על פי השכל ופחות על פי הרגש. ניסה למנוע חיכוכים מיותרים עם המגזר החילוני, שם לו למטרה להגיע להידברות. הנהגה מתונה, חכמה, קיצוניות, כשצריך להתנהל עם מה שיש, ולעבור את זה ולצלוח את זה. יכולת בצורה פיקחית לפתור כל בעיה בצורה השנונה, בצורה הטובה, שהביאה תועלת גם לציבור וגם לכל פרט שבו. מה שאתה עושה את זה? אתה יודע, מתי לשאול? אבל אין כמדם מתי, אתה יודע, אף אחד לא יודע את זה. נדע לגוץ החדום, זה הרשכי לקלם. אחת המהפכות הגדולות שהנהיג בציבור החרדי ליטאי הוא היחס לחרדים העובדים. בניגוד לתקופה שקדמה לרב, אז הפכו מי שיצא לשוק העבודה מוקצה מחמת מיאוס, תחת הנהגת הרב שטיינמן, זכתה קהילת החרדים העובדים לחיבוק חם. הרב אף דאג למסגרות ללימוד תורה בעבור החרדים העובדים, דבר שנחשב לפתיחות ומתינות שהרחוב החרדי לא הכיר עד אז. תמיד יש אחד שעושה... זה כמה, זה חול. הוא עושה גייבל, זה חול גייבל בשמישה, רק גייבל, רק גייבל, שום דבר. לא תחשור שיהיה שמיים, גייבל. האיש הזה בגיל מעל 90 הסתובב בעולם לחזק קהילות שהתרופפו מבחינה דתית, שהתרופפו מבחינת הזהות היהודית שלהם. הוא היה בכל רחבי תבל בגיל מעל 90. למרות השפעתו הגדולה והיוקרה שזכה לה במגזר החרדי ומחוצה לו, התגורר עד יומו האחרון בבית הצנוע הזה, בקומה הראשונה בבניין דירות, ברחוב חזון איש חמש בבני ברק. כאן ישן על מיטה פשוטה, ישב על כיסא מעץ, ולמד רוב היום תורה וגמרה. בשאר הזמן קיבל קהל, בהם מנהיגים ובחירים. It's very important to have someone you can go to for advice. And it's a big responsibility. תמיד הוא ידע לחדור אל הנקודה הפנימית ולמצוא את התשובה הנכונה שסיפקה את דעתם של אדם שהגישו טוב איתה. אני אגיד לך שכי אפשר, אני לא רוצה אפשר. גם הם לא רוצים אותי. זה אמריקה. אמן. פטירתו של הרב שטיינמן מסמל את סוף עידן, עידן שבו לרבנים הייתה השפעה מוחלטת בכל תחומי החיים, ועל דבריהם איש לא עז לחלוק. כעת הציבור החרדי ליטאי, דווקא ברגע שבו הוא מתמודד עם לא מעט סוגיות, מוצא את עצמו ללא מנהיג כמו הרב שטיינמן, שיכול לשאת את כל המסע הזה על כתפיו. עכשיו הספר מירושלים, חבר הכנסת ישראל אייכלר מיהדות התורה. הרב אייכלר, שלום לך, ערב טוב. שלום, ערב טוב. בדרך כלל בשבילך זה אדמור מבלז, כן. אבל מה הקשר שלך, אם יש כזה אישי, לרב שטיינמן? יש לנו קשר, היה לנו קשר אישי במשך שנים רבות, הייתי אצלו הרבה פעמים. הוא היה, הייתה תמימות דעים בינו לבין הרבי מבלז וכל האדמורים. הוא היה מנהיג, שאלו אותי היום מה היה מקור הסמכות שלו. מקור הסמכות שלו היה שלא הייתה לו שום סמכות. הסמכות הייתה רק המוסריות שבו, וכשנכנסתי אליו ושמעתי ממנו איך הוא מדבר על, למשל, אתן לך דוגמה, תקשורת, כן? אמרתי, אני איש תקשורת. אז אמרתי, דע לך,
כל מילה יכולה להביא למצווה הכי גדולה, שזה קידוש השם. וכל מילה יכולה להביא לעבירה הכי חמורה בתורה, וזה חילול השם. לכן צריך להיזהר על כל מילה. זאת אומרת, בכל דבר ועניין, היה לו במילה אחת את חוכמת החיים האדירה. עוד סיפור שכל צופה צריך לדעת. לפני שנה הוא היה בבית חולים ויצא בנס גדול מאוד מבית החולים בחיים. ניגש הרופא ואומר לו, כבוד הרב, אתה יודע שאתה חי בניסים? אז הוא אומר לו בחיוך, גם אתה. כן, בשתי זה מילים זה הוא בדויק. אמר, שכל אדם, גם צעיר, גם בריא, כולנו חיים בניסים. זה היה האופי שלו, וזה היה היופי שלו, וזה היה העוצמה שלו, וזה היה מקור הסמכות שלו. תמיד ולכן מאות אלפי אנשים שלא דיברו איתו. אתה אומר, חבר הכנסת אייכלר... הרב שטיינמן אמר, זה מחייב. אתה אומר, חבר הכנסת אייכלר, זה תמיד די... נותן להבין, במילותיי אני מנסחת, זה תמיד די חפף מה שחושב האדמור מבלז ומה שחשב הרב שטיינמן. כלומר, מעולם לא היה מצב של התנגשות אצלך של מה הסמכות הקובעת? לא, ברור, הרי אין פה סמכות רשמית של כן ולא. הייתה דעה, הרבי מבלז היה שולח אותי תמיד לשאול את הרב שטיינמן, מה דעתו? היה לו טעם זקנים, דעת תורה צלולה וברורה וטהורה. אתה ידעת, ולא רק אני, מאות אלפי אנשים ידעו שדעה של הרב שטיינמן זה בלי שום סיג של נגיעה אישית. בלי שום, הוא בז לכל דבר שנקרא כסף, כבוד, מעמד, שליטה. אני אמרתי, תראי בצבא היום הוא כותב שלא ייתנו שמות על שמו, כי אנשים טועים שהוא צדיק. אבל אני לא אוסר. כן, הוא אומר לא לקרוא לילדים על שמי, אבל לא אסור את זה. לא אסור את זה, למה? כי מי אני שאני אסור על מישהו משהו? יש פה, היה בו כל כך הרבה חוכמה שבפשטות, שזה משך וזה קרן, כמו שכתוב אצל משה רבינו, כי קרן אור פניו. ונכנסת אליו, ידעת, הוא דיבר איתי פעם על הדבר הזה שהאדם בגילו, כן, הוא כבר היה יותר מ-90, שהולך לדרך ארוכה והמזוודה של צידה לדרך ממש כלילה. יש בגמרא דבר כזה, דרך ארוכה עם מזוודה כלילה. זאת אומרת, אין לי מספיק צידה לדרך מבחינת תורה. אני שאלתי את עצמי, ריבונו של עולם, היהודי הזה לומד תורה 90 שנה, והוא עדיין מרגיש כמו בחור בישיבה בן 17, שעדיין לא למד מספיק. שתרמילו לא מלא מספיק. אני רוצה לשאול אותך, הרב אייכלר, מה עכשיו, האם אין חשש לבוקה ומבולקה מהבחינה הזו שהסמכות ההיא, שאתה מאדיר אותה ומדבר עליה בהערצה ובהערכה גדולה מאוד איננה, ועכשיו יהיו לא מעט כאלה שאולי יחשבו, אולי אחרים יחשבו בשבילם, שהם הראויים לשאת בתפקיד החשוב הזה, ומבחינה הזו זה ייצור כאוס גם ברמה הפוליטית, אבל יותר מכך גם ברמה התורנית. העוצמה של ההנהגה החרדית זה שהיא וולונטרית. מי שחושב שהוא יכול להיות מנהיג, לעולם לא יהיה מנהיג, הציבור פשוט לא יקבל את דבריו. אצל מי קיבלו את דבריו? אני שמעתי היום הספד על תם עידן המרנים. זה הזכיר לי שכשמאיר שפירא מלובלין היה חבר בסיים הפולני, היה ודיבר שמה, אז אמר לו איזה יהודי ממפלגה אנטי-דתית בסיים הפולני, אומר לו, אתה לא יודע שהיום כבר לא שומעים לרבנים? אז הוא אמר לו, אני לא צריך שתשמע לי בגלל שאני רב ואתה לא. אני צריך שתשמע לי כי אחד כמוני נולד פעם ב-300 שנה, 300 ימים. אדם כמוך נולדים 300 ביום, וכל הפרלמנט הפולני מחאו לו כפיים, רב מאיר שפיר היה יהודי חכם מאוד. ההנהגה החרדית של המערנים, מה שנקרא, זה לא מישהו שמייצר אותם. הציבור רואה בן אדם שמתנהג כמו הרב שטיינמן, כמו הרב אליהו, כמו הרב עובדיה יוסף, כמו האדמו"רים, אז הם נמשכים אליהם. כשהם נמשכים אליהם ושומעים לדבריהם, אז יש לנו הנהגה. זה לא מישהו צריך למנות לנו איזה מנהיג. לא הבנתי מי, אז מי זה יהיה בסוף מהתיאור שלך? אתה אומר, מי שהציבור מה יימשך אליו, אז איך זה ייקבע? והאמת היא שצריך אולי די מהר לקבוע אדם כזה נוכח כל הסוגיות שעל הפרק. השבת והמרקולים והגיוס והגיור. הרב שטיינמן גם לא נבחר בשנה אחת וביום אחד. היו הרבה שנים שהוא ישב בישיבה בכפר סבא בפתח תקווה ואכל גויבות מהעץ ותה ולחם כי לא היה לו מה לאכול במשך עשרות שנים. זה לא הנהגה שבה, הנה היום יש לו סמכות, אנחנו בוחרים במנהיג, מחר אנחנו זורקים אותו. זה אנשים שבמשך עשרות שנים העם רואה את הקולות, זה משהו שנקרא, אם יש מושג של בחיר השם, שהקדוש ברוך הוא בוחר באדם,
ואם זה נביא, ואם זה בעל רוח הקודש, ואם זה צדיק, זה לא בגלל שהשם בוחר בו ואומר לי, תשמע, בחרתי בו, לא. אנשים נמשכים אליו ורואים את האמת, את היושר, ועיקר את הטהרה. היה לו טהרה כזאת, טהרת המחשבה, טהרת ה... אפילו בסיפור של ההפגנות, למשל. הוא אמר איזה משפט מדהים. הוא אמר, אם אנחנו נראה כוח, כוח יש לשלטון יותר מאיתנו. הוא אגב, בדרך כלל העדיף... הכוח שלנו זה שאנחנו יודעים רק להתפלל. שזה יהיה השלטון שמונע ולא ההפגנה שיוצרת את, את ההתנגחות. הרב אייכלר, חבר הכנסת אייכלר, אני מאוד מודה לך, תודה רבה לך. תודה לך. אנחנו עכשיו שוב כאן באולפן במודיעין, מצטרף לנו מני גירה שוורץ, עורך באתר חדרי חרדים, לצדך אבי בלום. בוא נדבר רגע בשאלת הירושה, מה שחברי הכנסת מאוד מאוד נזהרים לומר. הציבור, זה שהציבור נוהה אחריו, הציבור מחליט כמובן גם משמיים. בסוף אבל כשהשמות מזדקקים לשני מועמדים, הרב אדלשטיין והרב קניבסקי, איך זה יקרה להערכתכם? ומי יהיה שם בסופו של דבר? בקצה, במוקד קבלת ההחלטות, הפסיקות, ההכרעות, או ששמע באמת הנהגה משותפת, וזה כבר עידן אחר לגמרי. אני הייתי משווה את מצבו, מעמדו של הרב אדלשטיין, למעמדו של חכם שלום בשס, אולי בהקבלה. זאת אומרת, תלמידיו הכירו אותו, כפי שתלמידיו של חכם שלום הכירו את חכם שלום, את הרב שלום כהן, אבל לא היה לו את המעמד של 30 השנים של הרב שטיינמן, שהקים ביחד, דיברתי עם אייכלר, הם בתחילת הדרך בדגל התורה, בלס גם הייתה שם, והוא היה ממייסדי דגל התורה, הוא היה ממייסדי הקוממיות הליטאית שהתפלגה מאגודת ישראל. אין את המעמד הזה, אני לא מדבר על מעמד תורני, אלא מעמד הנהגתי פוליטי, אין את המעמד הזה לרבד לשני. אבל בסוף הוא אומר, האדמור מבלז היה שולח אותי לשאול מה חושב, זה לא נכון? האדמור מבלז שלח אותו לשאול מה חושב הרב שטיינמן, אני לא חושב שהוא שלח אותו לשאול מה חושב הרב אדלשטיין, למרות שבשנה האחרונה, וכאן מני יוכל להרחיב, כי הם גם עוקבים אחרי זה באתר כל הזמן, ככל שמצבו של הרב שטיינמן הידרדר, אז כן, הופנו אליו השאלות, והופנתה אליו ההנהגה, גם בשביל קצת במידה רבה לסנדל את הממשיך, את מי שסומן בתחילה כממשיך הרב אירבך, ולכן לדעתי תהיה כאן הנהגה משותפת עם הרב חיים קניבסקי, שהוא דמות הירואית, אדם שהוא מעבר לקטע של ההנהגה, אדם שנוערים אליו לברכות ומאמינים ביכולותיו ובסגולותיו, תהיה כאן איזושהי הנהגה משותפת, מעין מה שאנחנו רואים בשס, ששם אי אפשר לומר שחכם שלום הוא זה שעל פיו אישה כל דבר. מני, א', האם אתה מסכים? וב', מה כוחה של הנהגה כזו, אם בכלל, ולהיות זאת שמכתיבה את הדרך, מנחה את הכיוון? קשה לצפות פני עתיד, אבל בהנהגה החרדית יש חלוקה למעשה לשני דברים. אחד העניין של הפופולריות, אי אפשר להתעלם מזה. מה שהזכיר אבי, אבל... מהבחינה הזו קניבסקי יותר פופולרי מידש. אין ספק, כן. הרב קניבסקי הוא נמצא במקום שבו אביו כבר נחשב לאחד, הסטייפלר, אחד מגדולי העולם היהודי כולו. גם הרב קניבסקי עצמו הוא רב מוכר, ידוע, פופולרי כבר עשרות רבות של שנים. אז יש פה איזושהי עדיפות, כי כאן למעשה לציבור יותר קל לקבל הנהגה של מישהו שהוא מוכר להם, מאשר מישהו שמחדש בא. אבל יש גם נימה של חשש, של חרדה, כי באמת, כמו שאתה אומר, אי אפשר עדיין לדעת לאן זה הולך. מהבחינה הזו, היתמות, במרכאות או שלא במרכאות, עלולה להיות ממשית? היתמות היא ממשית. היתמות, החל מהיום, היתמות היא ממשית. העניין הזה של הנהגה של שלושה מנהיגים שמנהיגים את היהדות החרדית כולה, זה סיפור של לכאורה תם עידן. זה לא יקרה כבר ששלושה רבנים, מספיק שהם הכריעו והחליטו לצורך העניין, מרן הרב עובדיה זצ"ל, האדמו"ר מגור והרב שטיינמן. אם שלושת אלה החליטו לצאת להפגנה לבר אילן, נגמר הסיפור, שלום. כל היהדות החרדית מתייצבת בעניין, והם החליטו להיכנס לממשלה או לצאת מהממשלה או גיוס או שבת, נגמר הסיפור. עכשיו הסיפור יצטרך לעבור תיומים נוספים, עם בתים נוספים, עם רבנים נוספים. כוחם של מועצות גדולי התורה יגבר על פני כוחם של המנהיגים היחידים לכאורה, אלף שבסופו של דבר ההכרעה תהיה אצל מרן הרב אדלשטיין. עכשיו, בוא נדבר רגע על הרב אדלשטיין. הסיבה שדגל התורה לא פרשה מהממשלה הנוכחית, לעומת ליצמן שהתפטר מהיותו שר, וכולם שאלו למה מישהו... בסדר, התפטר אבל נשאר בסוף. נכון, אבל בסדר, אבל נעשתה פה איזושהי פעולה מעשית. אתה אומר ההבדל, סליחה, קטעתי אותך, אתה אומר ההבדל, אדלשטיין הוא עשה את ההבדל למה דגל התורה נשארים ולא שמענו את קולו של גפני עולה על בריקדות? התכנסו חברי מועצת, כל מועצות גדולי התורה, לפני שלושה חודשים, ישבו בכינוס, היו שם אדמו"רים שסחבו לכיוון של פרישה מהממשלה.
או לפחות של איום על נתניהו מוצהר. אם לא תעשה כך וכך, אנחנו נפרוש. ישב שם הרב אדלשטיין, בכינוס נדיר באורכו, כמעט שעתיים של כינוס, ניהל שם דיון ענייני על כל תג ותג, על כל מילה ומילה, ובסופו של דבר הוא הכריע וכך הייתה ההחלטה. אנקדוטה אולי מאוד מעניינת שמאפיינת את הרב אדלשטיין מאותה ישיבה. רצו אז לשים איזשהו נוסח על השולחן, מעיקר האדמו"רים החסידיים, שמי שמחלל שבת תבוא עליו קללה, והוא קם ממקומו, ניגש אליהם ואמר, אי אפשר לנהל כזה שיח מול הציבור הישראלי, והנוסח בסוף היה חיובי, שמי ששומר שבת תבוא עליו ברכה, וזה אומר הרבה. אבל זה לא אומר שהשני יקולל. אם בסופו של דבר צריך לדבר במונחים, בציבור החילוני בטח אוהבים לדבר על במונחים של מורשת, אז מורשתו של הרב שטיינמן תהיה מה, ואני רוצה אם תוכלו להתייחס לזה על פי תחומים, בכל הנוגע לשבת, לגיור, לגיוס והממשקים בין החברה החרדית לחילונית, מני? מורשתו של הרב שטיינמן היא פנימה. כשאנחנו חרדים, אנחנו הכי קיצוניים שיש, נקודה. כלומר, אנחנו ממשיכים לייקר את לומדי התורה כערך עליון, כאנשים שהם הכי חשובים בכל היבט ובכל עניין, אבל כשזה מגיע החוצה, כלומר, אל הציבוריות הישראלית, אל פעילות בכנסת, כאן צריך לעשות את הדברים בחשיבה, באסטרטגיה אפילו. כלומר, לא לעשות צעדים של, לא משנה, אני הולך רק לשם שמיים בקנאות כזו של ראש בקיר. זה אומר התפשרות? לא. ולכן אני חולק על כל הכותרות האלה שמכתירות את הרב שטיינמן כפשרן, כחדשן. אז זה ממש מה זה לא אומר נכון. באופן מעשי? מה עושים? מה שהיה זה דבר אחד, החזון איש, שהוא מייסד החרדיות בישראל, מישהו יכול להעיז להגיד עליו פשרן? לא, הוא לא היה פשרן, אבל הוא נפגש עם בן גוריון, והוא הגיע איתו לסיכומים בנושא הליבה של הציבור החרדי והישראלי בישראל, וכן הלאה והלאה בעוד אבל פגישות. אבל נגיד, אני צריך לדוגמה, על מנת להמחיש, זה אומר לא להתגייס, עדיף ללמוד תורה, אבל כן לבוא ללשכת הגיוס ולחתום. ודאי. לא לנהוג כמו הפלג הקיצוני הירושלמי ולא לחתום. ודאי, על... אני, אבל אני לוקח את זה אחורנית יותר, כי החזון איש עמדתו הייתה ברירה, אבל בעיניי הרב שטיינמן המשיך את מורשתו של החזון איש. באמצע היה את הרב שך שאכן לקח למקום קצת יותר קיצוני את העניין. עם אמירות נגד הציבור כמו אוכלי שפנים שכולנו זוכרים וכדומה. ההנהגה שלו כן הייתה יותר, איך לומר... מכילה? לא מכילה, להפך. יותר קיצונית בעניין העמדות שלנו כחרדים אל מול החילונים. הרב שך, למשל, לא היה בעד לשלוח בחורים או אברכים לקרב חילונים ליהדות. הוא התנגד לזה בכל תוקף. הוא עמד ואמר, הוא התנגד לזה. שזה אנחנו... אחד המפעלים של שטיינמן, הניסיון להחזיר בתשובה ו... לא להחזיר בתשובה. אז איך היית קורא לזה? לקרב ולא להחזיר בתשובה. יש פער עצום. לא, לא, זה פער עצום. הוא רצה, מרן הרב שטיינמן הבין שכל ישראלי צריך לדעת מה יהדותו, במינימום. תן לו את האופציה, תן לו את ההזדמנות לטעום מהי יהדות, שהוא יחליט אם הוא חוזר בתשובה או לא. אבי, משפט שלך. רבים שאלו את עצמם היום, כשכל הערוצים, וזה דבר יוצא דופן ויוצא מן הכלל, גם לשבחה של התקשורת הישראלית, סיקרו אירוע כזה, שאלו את עצמם איך לא הכרנו אותו עד היום, ואת הרב עובדיה כן הכירו, אבל לא בזכות גדלותו, אלא אולי בזכות האמירות הפרובוקטיביות שהיו אותי. עכשיו תראי, אצל הרב שטיינמן לא היו לו אמירות כאלו. למה? היה לנו עם אח שמו אחד של הלפיד. יכול להיות אחד שנפלט לו. אפילו אני לא עקבתי כעיתונאי חרדי. ובסופו של דבר, זה המסר, אני חושב שהוא שידר בשנות הנהגתו. אני לא חושב שבחור ישיבה הבדיל בין התקופה של הרב אלישיב לרב שך, לרב שטיינמן. אבל כלפי הציבוריות הישראלית, המסר, אם אני אתמצאת אותו במשפט, הוא שלציבור של מיליון איש, אין את הלוקסוס לצאת ולמרוצי סוסים עם סוסי משטרה ומשיכה בזנבות. צריך ללכת להסדרה, צריך ללכת ולדעת איך להתנהל מול מוסדות המדינה, ולהתנהל בתוך הדבר הזה שנקרא מדינת ישראל. אני רוצה מאוד לדעת לשניכם שבאתם אלינו, ערב תודה רבה לשניכם. תודה רבה, תודה אבסורד. ובנקודה הזו לעבור אליך עקיבא וייס, הערב סמוך לישיבת הרב שטיינמן בבני ברק, הישיבה שבראשה עומד הרב אדלשטיין, אגב, הרב גרשון אדלשטיין עקיבא, אנחנו איתך. כן, שלום ערב טוב, כאן מגבעת ישיבת פונוביץ' בבני ברק, כאן למרות צהבתו של ראש הישיבה הרב שטיינמן, כן נערכה הערב הספד על ידי ראש הישיבה רב פוברסקי, בפתח דבריו הוא אמר שאנחנו חייבים כן להתייחס לזכרו, למרות צוואתו של הרב שטיינמן, וגם בנוגע לצוואתו בנושא פרסומים בעיתונים, כתבות ומאמרים, הרב שטיינמן כתב לא לכתוב, אבל אנחנו מבדיקה שאנחנו ערכנו גם בעיתון יתד נאמן וגם עיתון המבשר והמודיע, מחר הכל כרגיל, כמו שנהוג בגדולי ישראל שהולכים לעולמם, כל העיתון, רוב העיתון מוקדש עליהם, גם מחר, למרות ההוראה, הם קיבלו הוראה מיוחדת ממרן הרב קניבסקי, אחד מהמנהיגים שהממשיכים של
של הרב שטיינמן, שאמר שלכבודו של הרב שטיינמן כן צריך לכתוב. ועוד מילה אחת לגבי ישיבת פונוביץ', מסיבת חנוכה שתוכננה לערב, בוטלה בהוראת ראש הישיבה הרב מרקוביץ', זאת בעקבות האבל. גם תלמידי הישיבה, גם משני הישיבות, משני הצדדים, הולכים להישאר פה כל השבוע, ולא ייסעו הביתה בכל מהלך ימי החנוכה, זאת בעקבות הפטירה. בעולם הישיבות מקדישים את שעות הלימוד בימים אלה לזכרו של הרב שטיינמן. אז אולי בעצם הפעם הראשונה שבה ממרים את פיו זה אחרי מותו ומפירים את צוואתו. תודה רבה לך, עקיבא, לפחות בכמה חלקים. רק נסיים בכמה באמת משפטים מדהימים שכתובים בצוואה הזו. לא לכתוב בשום עיתון עליו, וזה כמובן כבר לא יקרה. לקבור מהר, מספיק שהוא 10 אנשים בהלוויה. לא לקנות מקום קבר מקומי בין אנשים פשוטים, כותב הרב שטיינמן. לא לקרוא לילדים על שמי, אבל לא יעצור את זה. לא לכתוב על מצבה שום תארים. ואם רוצים לתת צדקה במקום מצבה, לתת, אבל לא לקנות. עכשיו אנחנו רוצים גם להתעדכן במתרחש היום, במיוחד בדרום, מותו שם פלסטיני שם, והפלסטינים טוענים שלמעשה שני אנשי ג'יהאד איסלאמי נהרגו היום בתקיפות צה"ל, ואנחנו איתך, כתבנו בדרום, איציק זוארץ, עם הפרטים. איציק. נכון גאולה, אבל קודם נפתח ונאמר שלפני משהו כמו חצי שעה, רקטה שוגרה לכיוון ישראל, מאזור, כמובן, מרצועת עזה. הרקטה הזאת כוונה לעבר המועצה האזורית חוף אשקלון, אבל אנחנו מדווחים שהרקטה הזאת למעשה נופלת בתוך שטח רצועת עזה. מהסיבה הזאת, אזעקת צבע אדום לא מופעלת, והתושבים רק שמעו איזשהו פיצוץ עמום, אבל כמובן שזה מראה את הכוונה של הפלסטינים. אם אני אתייחס למה ששאלת, נכון, אז בשעות הצהריים יצאו הרבה מאוד דיווחים בכלי תקשורת פלסטינים בתוך הרצועה על כך שצהל חיסל שני פעילי ג'יהאד איסלאמי כאשר הם רכבו על האופנוע שלהם, ובהתייחסות מאוד מאוד חריגה, משהו כמו שעה לאחר שיצאו הדיווחים האלה, קיבלנו הודעה מדובר צה"ל, הודעה שמכחישה באופן גורף את העניין הזה. לא חיסלנו אף אחד, לא חיסלנו את שני הפעילים האלה ברצועת עזה. וזמן קצר לאחר ההודעה הזאת של צה"ל, הודעה של הג'יהאד האיסלאמי, גם זה חריג, גם הג'יהאד האיסלאמי מכחיש ואומר, הפעילים האלה נהרגו בתאונת עבודה, ואת יכולה אולי להבין מזה ששני הצדדים מנסים להנמיך את הלהבות. עכשיו, בואו נשמע דברים שאמר היום מפקד אוגדת עזה, תת-אלוף יהודה פוקס. היום הוא אמר כמה משפטים בכינוס בחרם שלום. בואו נשמע ונמשיך אחרי זה. נעשה ונעשה הכל, לילות כימים, ימים ולילות, על מנת לאפשר חיים טובים, חיים נוחים, התפתחות ושגשוג בצל האיומים, נסכל כל הפרת ריבונות לשטח ישראל, ונקדם ביחד עם כל השותפים וביחד איתכם התושבים הערכות ומוכנות ליום פקודה. איציק, עכשיו אני רוצה לחזור לתחילת הדיווח שלך על רקטה נוספת לפני חצי שעה לכיוונה של ישראל, ולמעשה זה כבר כמה וכמה בימים האחרונים. מהבחינה הזו, אין בכך כדי להרגיע את התושבים שהעסק בשליטה חרף פיצוץ המנהרה, לא פיצוץ המנהרה, אבל חשיפת המנהרה אתמול, והפיצוץ שזו שקדמה לה. נכון, למעשה ההסלמה הזאת מתחילה, ואפשר אולי לקרוא לזה באופן רשמי הסלמה, כי לא ראינו רצף כזה של כל כך הרבה רקטות, למעלה מ-10 רקטות למעשה מאז יום חמישי בערב, יום לאחר ההכרזה של טראמפ, ואולי זה גם מתגבר בגלל מה שאמרת, חשיפת אותה מנהרה, אז בהחלט רצף שלא ראינו מאז צוק איתן, יותר מ-10 רקטות, אני שוב אומר את זה, והתושבים מתחילים להרגיש איזושהי תחושה של דז'ה-וו גאולה לימים שלפני מבצע צוק איתן, מתחילים להרגיש כאן את הלחץ מתגבר. אבל אם נחזור לדברים שאמר עכשיו תת-אלוף יהודה פוקס, אנחנו לא ערכנו את הדברים שהוא אמר, צריך להדגיש את זה. לקחנו בדיוק את הקטע שבו הוא מדבר על הימים האחרונים, ואת רואה שהוא מדבר נורא בכלליות ונורא בקצרה. אולי זה גם חלק מהמאמץ של צה"ל להנמיך את הלהבות, ואולי אנחנו יותר קרובים לשקט מאשר להסלמה, זה רק הזמן יגיד. אבל על פי מקורות פלסטינים, לפחות אתמול הייתה תגובה של צה"ל, ואחר כך גם בצה"ל אישרו שהייתה תגובה. יש להניח שזו המדיניות שתהיה גם אולי אחרי הרקטה הזו. יש רקטה, יש תגובה.
נכון, לא ברור, כי לפעמים צהל לא מגיב לאחר ירי רקטה שנופלת בשטח הפלסטיני, אבל באמת אתמול זה היה מאוד מאוד חריג, לא ראינו הרבה מאוד זמן ירי לכיוון העיר אשקלון. שמענו אזעקה בדרום העיר אשקלון באוגוסט האחרון, אבל רק לפני שנתיים באמת נצפה יירוט מעל העיר, זה היה באוקטובר 2015, וזה באמת מאוד מאוד חריג, ובגלל זה ראינו גם שתי תקיפות יחסית נרחבות של צהל, אבל שוב, לא שברו כאן את הכלים, לא ראינו תקיפה יותר מדי מסיבית, יותר מדי כוחות שנמצאים כאן, יותר מדי מטוסים באוויר. יש פה איזושהי מגמה להנמיך את הלהבות ולא לפתוח עכשיו בהסלמה. יש איזה הנחיות מיוחדות, איציק, בכל זאת לתושבי הדרום, ליישובים שהערכה היא שכן מנסים לשגר אליהם את הרקטות? לא, אז צריך לומר שגם צהל, גם פיקוד העורף לא רוצה להכניס כאן את התושבים לפאניקה והיסטריה. אין שום הנחיות לתושבים. צריך לומר שהירי הכי משמעותי שראינו בהסלמה הנוכחית זה היה הירי לסדרות ביום שישי בערב. שתי רקטות שנוחתות, אחת בלב שכונת מגורים, השנייה בגן ילדים, היא הותרה רק 24 שעות לאחר מכן. כל הנפילות לאחר יום השישי למעשה היו בשטחים פתוחים ועירותים של כיפת ברזל. המרווחים עדיין לא גדולים, המרווחים גדולים בין הירי, אנחנו עדיין לא רואים הסלמה כמו בימים שלפני צוק איתן, ולכן עדיין לא מגיעים להנחיות מיוחדות לתושבים. אנחנו מקווים שלא נגיע לזה גם. אוקיי, איציק, תודה רבה לך על הדיווח. תודה רבה לך. ההשלכות מנאום ירושלים של הנשיא טראמפ עדיין מורגשות גם בתוך שטחי הקו הירוק. סטודנטים ערבים מאוניברסיטת בן גוריון לקחו את המחאה הזו צעד אחד קדימה מדי, ובהפגנה שקיימו השמיעו היום קריאות קשות. הנה הכתבה של איציק זוהר אצל כך. אפקט הכרזת נשיא ארצות הברית שהכיר באבירה ירושלים הגיע בימים האחרונים גם לאוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע. עשרות סטודנטים ערבים וצעירים נוספים קראו נגד ישראל במפגן שנאה בפתח אוניברסיטת בן גוריון. צריך להדגיש, בלא אישור האוניברסיטה. או לא מדובר בחופש ביטוי, מדובר פה בהסתה, מדובר פה בפעילות אנטי-ישראלית שגם מאיימת על הסטודנטים בקמפוס. בסופו של יום מדובר באנשים שלומדים אחד ליד השני, ואז יוצאים מהשיעור ומניפים דגלי אש"ף. וזה כבר בתוך כותלי הקמפוס, תערוכה חדשה שמוצגת בימים האחרונים, מחאה על הריסת הבתים שנבנו שלא כחוק במגזר הבדואי, אבל המיצג הזה עורר שערה, דמות בדואית שנסכלה באבנים למוות, ורמיזה בולטת שיש מי שרואים בהסתה ברורה, והכל בתוך בית הסטודנט. הדבר הזה חייב להיפסק, אנחנו קוראים לו נשיאת האוניברסיטה להתערב ולבחון את הדברים לעומק, מה הסתה, איפה הסתה, וגם לערב את גורמי הביטחון. מאגודת הסטודנטים נמסר בתגובה, כמקובל, פנינו לדקן הסטודנטים בבקשה לקבלת אישור לתצוגה חד יומית, והוא אישר את הבקשה. הדיקן, פרופסור משה קספי, אמר, המיצג של הבדואי ששוכב על האדמה מכוסה באבנים קשה מאוד לי אישית. עם זאת, אני לא רוצה לחיות בחברה שיש בה משטרת מחשבות ואין לאנשים יכולת להתבטא. עכשיו נרחיק לארצות הברית. שלוש נשים התייצבו אתמול מול המצלמות בארצות הברית במסיבת עיתונאים משותפת, טענו שנשיא טראמפ תקף אותן מינית, והיום הוא עצמו אומר אין כלום כי לא היה כלום, פייק ניוז. ואנחנו איתך נתן גוטמן, כתבנו בארצות הברית בעניין הזה, ואומר שמה מעלילים עליו הדמוקרטים. כן, אומר שהדמוקרטים, אחרי שהם ניסו להעליל עליו את החקירה הרוסית ובילו חודשים ומיליוני דולרים בחקירה שלא הובילה לכלום לדבריו, כעת הם מנסים לטפול עליו את האשמות של ההטרדות המיניות, שגם מאחוריהן אומר הנשיא טראמפ אין שום דבר. מעניין לציין שהדוברת שלו, סרה הקבי סנדרס, הייתה קצת יותר זהירה אתמול. היא אמרה שהנשיא מכחיש את הדברים, ובכל מקרה הדברים האלה קרו לפני הרבה מאוד שנים והרבה לפני שהוא נכנס לפוליטיקה. אנחנו צריכים להזכיר, יש 19 נשים
שהתלוננו בעבר שהוטרדו מינית על ידי הנשיא דונלד טראמפ. וגם באותו עניין גאולה, היום בחירות חשובות בארצות הברית, מדינת אלבמה בוחרת את הסנאטור שלה, ורוי מור, מי שמועמד מצד הרפובליקנים וזוכה לתמיכה רחבה בקרב הציבור הרפובליקני ותמיכה רחבה מהנשיא טראמפ עצמו, הוא מואשם בעבירות מין עם קטינות. גאולה. תודה רבה לך, נתן. ועכשיו אנחנו נועלים את החלק הזה של המהדורה, תשדיר אחד וחוזרים לכותרות.